אני רוצה להגיד ערב טוב לישראל פריי, כתב ופרשן דמוקרטי ואישי שלו. תכף מצטרף אלינו גם דוקטור סמואל סוויד, שכבר איתנו, חוקר מאוניברסיטת UCL בלונדון, הוא מומחה לדפוסי הצבעה במגזר הערבי. שלום, שלום גם לך. שלום, ערב טוב. אז סמר, לפני שאני מתחילה איתך לגבי הפרשנות, אני רוצה רגע שנייה עדכון לגבי בכלל הריצה במפלגות הערביות, המשותפת, בלד, קצת מקרטעים בעקבות תמיכה אולי עתידית כזאת או אחרת של חלק מהמשותפת ביאיר לפיד או בגורם כזה או אחר מול בלד שמתנגדים. נכון, כחודשיים וחצי לבחירות אפשר לומר שלמחנה אנטי ביבי או למחנה השינוי יש מקור לדאגה גדולה, גם בחלוקת המפלגות וגם בנכונות לצאת להצביע על פי סקרים ומחקרים שנעשים בתוך המפלגות. המצב רחוק מלהיות מזהיר, כשהסיבות לכך הן רבות. החדשות הפוליטיות המשמעותיות הן שקורות בסוף השבוע, כאשר הנציג הבלעדי בעצם של מפלגת בלד, אחת מתוך שלושה מפלגות הסיעות שמרכיבות את מפלגת הרשימה המשותפת, יוצא ומצהיר כי הוא לא מתכוון לרוץ בתוך הרשימה המשותפת, אלמלא תתקבל דרישתו החד משמעית שכל הרשימה המשותפת לא תמליץ על יאיר לפיד או על כל מועמד, על כל מועמד אחר. הוא לא מסתפק בכך שהוא לא יצטרף ביום שתהיה המלצה, אלא הוא רוצה התחייבות של כל הרשימה המשותפת. התחכים והמזימות בין הסיעות ערב הבחירות הן לא חדשות, אבל הפעם מדובר במקרה אחר. לפי סמי אבו שחאדה, מבחינתו, אם נשאיל את המשפט של יריבו, הכי אולי קיצוני, ניר אורבך, הניסוי כשל. כלומר, הוא אומר, אנחנו הסיעות הערביות עזבנו, הנחנו בצד את האידיאולוגיה, עשינו פוליטיקה פרגמטית, ומה קיבלנו בתמורה? קיבלנו עוד מאותו דבר. אפילו הגנרל גנץ ולפיד, שהמלצנו עבורם את המעט שמתחייבו עבורנו לשנות במדיניות, כמו חוק קמניץ, כמו חוק הלאום, התחייבויות שהיו לשנות אותם, הם לא השתנו. אין לנו יתרון, אומר סמי אבו שחאדה, בפרגמטיות הפוליטית, ולכן אני רוצה לחזור לאידיאולוגיה שלנו, של בפרט של בלד, שכמובן מדברת על מדינת כל אזרחיה. אבל בלד בעצם גם אם מי... סליחה שאני קוטעת אותך, אבל בלד, גם אם היא רצה לבד, הרי אנחנו רואים שבלד כמעט ולא עוברת את אחוז החסימה. זאת אומרת, גם אם מחליטים לעבור, לעזוב... נכון, כוחה של בלד ירד בשנים האחרונות, זה אני לא צריך לומר לך, וגם הנציגות שלה בתוך הכנסת, היו ימים שהיה לה יותר מחבר כנסת. אגב, לא רק נציגות בכנסת, גם במועצות המקומיות, גם בבחירות לרשויות המקומיות. הנתח שלה בציבוריות הערבית, הפלסטינית, הישראלית, ירדה, ובעצם את מתכוונת לשאול מה התוכניות האופרטיביות שלו. סמי אבו שחאדה מדבר על צירוף גופים ואנשים משמעותיים שמזהים את הסנטימנט שהוא קיים, של אנשים שרוצים לחזור לדרך. הוא לא יואב שנאמר הבדלנית, כי מבחינתו זו לא בדלנות, אבל לדרך שהם דבקים במדיניות ובאידיאולוגיה ולא מוכנים ללכת לפשרות שלא מניבות עבורם. גם הוא מדבר על צירוף של עוד אנשים, והוא מדבר אפילו במחיר של סיכון שלא לעבור. כלומר, הערכה היא שבלד תתקשה לעבור לבדה. ואתה בזבז קולות שגם ככה בעייתי להשיג אותם בחברה הערבית. נכון, אז כן, ואם צריך ככה להוסיף, אותו מחנה פוליטי, הקורא לעצמו מחנה השינוי, שלאורך כל השנה האחרונה דחה ובז והשמיץ אפילו את הרשימה המשותפת ואמר מתחת כל מיקרופון, אתם לא פרטנרים עבורנו, פתאום ברגע האמת הוא מבין שאותם אלה שהוא דחה, אם הם לא באמת יתייצבו בקלפי, אם הם לא באמת יביאו את המנדטים לכנסת, הוא קצת הרבה יהיה בבעיה. סמר, בוא רגע שנייה נדבר איתך על בדיוק הבעיה הערבית, נקרא לה במרכאות כפולות ומכופלות, אתה בטח מבין למה אני מתכוונת, בעניין ההצבעה. תנסה להסביר לי, סמר, הרי אנחנו בחברה הערבית יודעים, מבינים, שעצם אי הליכתנו לבחירות, עצם אי המימוש של הזכות הדמוקרטית שלנו במדינה, בעצם בסופו של דבר פוגע בנו, ולא פוגע, אתה יודע, גם אם אנחנו אומרים, אני עכשיו לא רוצה להצביע, כי הם עשו לי ככה, ועשו לי ככה, ועשו לי ככה, אבל זה לא פוגע בהם, במרכאות. זה פוגע בנו בסופו של דבר. איך התובנה הזאת לא נופלת לכולנו בחברה הערבית, שלא משנה מה, אנחנו מחויבים לצאת ולהצביע, דווקא בגלל שאנחנו מיעוט. אלף כל, אני חושב שתודעת המיעוט היא לא כזאת ברורה בחברה הערבית.
זאת אומרת שאנחנו מיעוט שחי בתודעה כוזבת, שהוא רוב, או שהוא עובדתית, אנחנו חלק מהעם הפלסטיני, מהעמים הערבים באזור, אז אנחנו רוב במובנים מסוימים. אבל כשמדברים על האזרחות הישראלית, אנחנו ברור שאנחנו מיעוט, מספרית אנחנו מיעוט ולא צריך הוכחות, אבל בגלל כל הציח שקורה אצלנו, שלפעמים מבלבל בין גבולות האזרחות לגבולות הלאום וכל זה, אז באמת תודעת המיעוט היא לא תמיד קיימת, ולכן אנחנו לא מתנהגים למשל כמו המיעוט היהודי בארצות הברית, שמצביע באחוזים מאוד גבוהים יותר ויותר מהאוכלוסייה הרגילה הכללית, וכל מיעוט אחר בעולם, בדרך כלל מיעוטים מצביעו יותר מהאחוז הכללי. אני חושב שאנחנו, כאילו יש הרבה גורמים שמסבירים את זה, אחד הגורמים, כמו שאמרתי, שאנחנו לא תמיד חיים עם תודעת מיעוט, אבל גם ישראל התחיל להגיד על הטענות שבלד למשותפת, אבל זה לא בלד למשותפת. אני חושב שזה אלה טענות למערכת הפוליטית הישראלית בכלל. כאילו, למה האזרח הערבי לא מרגיש שייכות והולך להצביע? כי הוא לא מרגיש אפקטיביות לקול שלו, ואם היו משנים את ה... חוק קמיניץ למשל, או חוק הלאום, או שיח סביב זה, זה היה, אני חושב שזה היה מספיק יותר מכל קמפיין לעידוד הצבעה אחר, אבל זה לא קרה ולא קרה, וזה מה שמאכזב יותר בממשלת השינוי שיש בה מפלגה ערבית בקואליציה. זהו, אבל סמר, מעצם העובדה שדווקא יש מפלגה ערבית בקואליציה, בפעם הראשונה, היסטורית מזה הרבה מאוד שנים, לא שחקן משנה, לא אפילו בימים של רבין שתמכו מבחוץ כדי לשמור על שלמות הקואליציה, אלא שחקן שיושב בתוך, לא בתוך הממשלה עונה, אבל בתוך הקואליציה, מקבל תקציבים, חלק מעוגת התקציב, יכול לנהל מסע ומתן. הדבר הזה לא רגע שנייה, אנחנו לא עומדים ורגע מבינים את גודל השעה, שכמובן דברים לא משתנים בשנה, אנחנו לא מבינים את הפוליטיקה, וגם את גודל ההחלטה שהחליט לקחת מנסור עבאס, ואני כחילונית, אתה יודע, כערבייה חילונית, אני לא, תפיסת עולמי לא מתקרבת לתפיסת עולמו של מנסור עבאס. לא נגנית על אוהדיו, כן. כן, לא אוהדיו כמו, אתה יודע, תפיסות דתיות, חברתיות, אנחנו לא רואים את זה עין בעין, ועדיין, הצעד שהוא עשה משמעותית לחברה ככלל, הוא צעד היסטורי, אי אפשר להתעלם מזה. א', יש על זה ויכוח, לוסי. זה לא, את אומרת את הדברים כאילו הם לא בהסכמה, הם לא בקונסנזוס. כן. הכניסה לקואליציה היא הייתה עם ויכוח, ועד עכשיו אין תמימות דעים לגבי זה, אם זה צעד היסטורי או לא. מה שאני רוצה להגיד, שהוויכוח סביב זה הוא מאוד יצרי ומאוד לפעמים עם טונים מאוד גבוהים, ולא תמיד ויכוח רגיל כמו שהוויכוחים הפוליטיים שהיו בעבר, וזה דווקא מרחיק את האנשים מהפוליטיקה, וזה דווקא, אנשים עוד פעם חוזרים לעניין של המיעוט, במיעוט אנשים רוצים להרגיש מאוחדים, והוויכוח הזה, עצם הוויכוח הזה בין שתי המפלגות, מרחיק את האנשים, ואני חושב שמה שהתחלתם בו את המהדורה על בלד וכל זה, זה עוד יותר מרחיק את האנשים. אנשים לא רוצים לראות פילוגים, אנשים לא מתחברים לכל המושגים שסמי אבו שחאדה אמר במסיבת העיתונאים שלו, ואנשים רוצים כמה שיותר איכות. והצעד של רע"מ, כאילו, הדבר הראשון שרע"מ עשתה לפני שעשה את זה, יצאה מהמשותפת. הדבר הזה יצר אכזבה גדולה אצל האנשים. אנשים רוצים קודם כל לראות איכות. אחרי זה רוצים לראות תוצאות, ואנשים, לא, אין מה לעשות, לא נותנים אשראי לפוליטיקאים. בזהו, לא נותנים אשראי, אבל אתה יודע, אני רוצה לשאול אותך עוד משהו, אני יודעת, ישראל, שאתה רוצה להתערב, אבל אתה יודע, אני תכף נותנת לך גם להיכנס לתוך השיח, אבל אתה יודע, סמר, זה מאוד מעניין אותי, כי אנחנו יודעים כמה זמן, כערבים, אתה יושב על ספסל האופוזיציה, ואתה לא באמת משנה הרבה, חוץ מסליחה על הביטוי לג'עג'ע מהספסלים, ולהגיד, אני מתנגד, אני לא רוצה, אני לא זה. ובסוף, עד שמגיע איזשהו צעד כזה, גם מבחינת הערבים, לפחות הסנטימנט הערבי שאני חשה אותו ברחוב הערבי, כשהרשימה המשותפת התחברה בסוף, אנחנו יודעים שאצל הערבים יש
ימין, יש שמאל, יש מרכז, יש דתי, יש חילוני, והרשימה המשותפת, ברגע שאתה שם פתק לרשימה המשותפת, אתה לאו דווקא שם פתק למישהו שבאמת מייצג אותך, אתה שם פתק גם למישהו שלא ממש מייצג אותך, כמו למשל סמי אבו שחאדה, שלא מייצג הרבה מאוד מהערבים, והכוח שלהם הולך ונעלם. סתם דוגמה. אז, ואתה לא רוצה שהוא ייכנס, אבל איכשהו אתה מכניס אותו, ואז אתה אומר לעצמך, אבל זה, אם אני רוצה שיתייחסו אליי כמו בשאר האוכלוסייה שיש לי גם וגם וגם וגם, אני לא יכול להיות תחת מטריה אחת. תשמעי, אני אישית חושב ש... לא רק חושב. עובדתית, הרשימה המשותפת היא לא... היא באה אחרי העלאת אחוז החסימה. היא לא באה כהחלטה ערבית לביטול האידיאולוגיות ו... כולם נכנסים מתחת המטריה הלאומית. כן, יאיר לפיד ואביגדור ליברמן לוקחים על זה את הקרדיט, הכל בסדר. בדיוק. אז זה קרה ככה, אבל לאנשים כשהם באים להצביע, יש גם העניין הזהותי הוא פקטור מאוד חשוב. במיוחד בישראל, ההצבעה היא זהותית, וכשהזהות היא הערביות, ערביות זה דבר שמאחד את כולם. זה זהות מאוד חזקה. כאילו יש חלק שמגדיר את עצמם פלסטינים, חלק ישראלים, חלק מוסלמים, חלק נוצרים, חלק דרוזים, אבל הרוב המוחץ כן מגדיר את עצמו כערבים. ותחת הרשימה המשותפת היא שמאגדת בתוכה את כל הערבים, גם זה סנטימנט מאוד חזק אצל הערבים ודיבר אליו. אני לא אומר שזה ככה צריך להיות, אבל אני אומר שזה מה שקרה, עובדתי, זה מה אני מפרשם. אני חושב שחברה בריאה כן יכולה לנהל ויכוחים, ואני חושב שדווקא אם יש ויכוח אידיאולוגי בתוך החברה הערבית זה דבר בריא, ואנשים צריך לעודד את זה ולהיות מבסוטים על זה, ולא להירתע מכל ויכוח פוליטי. עובדתית זה לא קורה, אני חושב שיש מקום גם למפלגות. המפלגות לפעמים מעלים מאוד את הציפיות מחברי הכנסת, כל חברי הכנסת, כולם ב-120, אבל במיוחד אלה שבאופוזיציה, בדרך כלל לא יכולים להשפיע הרבה על כל דבר ודבר. כן. אבל לפעמים מספיק שהוא יהיה שם, יש להגיד את העמדה שלי, את ההרגשה שלי, את ה... כאילו, שליחות זה לא רק להשיג כסף, זה גם להגיד את העמדות, את האני מאמין שלו, שהוא מאמין, אתה שהוא צודק, מייצג אתה אותי. אתה צודק לחלוטין, אבל אתה יודע, אחרי בערך יותר מ-30 שנה שאתה אומר רק את העמדות שלך, ואתה לא משיג שום דבר, אז באיזשהו שלב גם העמדות האלה מפסיקות להישמע, לא, וצריך להיות אבל פרקטים. אבל גם זה, כן. גם זה, נוסי, סליחה, אני רוצה לקחת עוד שתי דקות. אני עבדתי בכנסת בעבר, ואני בא מהזירה, ואני אקטיביסט. גם זה לדעתי טעות של המפלגות הערביות ושל הפוליטיקה הערבית. לקחו את השיח למקום הזה. נכון. הרי הם השיגו הישגים. הם השיגו. אני יכול עכשיו למנות הישגים שחברי הכנסת הערבים השיגו, גם כשהיו באופוזיציה, גם בממשלות ביבי, גם בממשלות, כאילו, בכל הממשלות. זה לא משחק שחור ולבן. הם השיגו, ודיברת מקודם על ממשלת רבין, אז האזרח אז הרגיש את ההישגים. כאילו זה לא, גם כשהיו בנושאים ולא בתוך הקואליציה. וכל הזמן הם השיגו, והייתה 922. כי גם אני רוצה להזכיר לך שממשלת רבין גם פעלה לשפר את תנאי המחיה של ערבים במדינת ישראל, בניגוד לממשלות קודמות, ובניגוד לממשלות של אחרי ממשלת רבין, לכל הצדדים, כן? אחרי רבין, כל הממשלות ימין ושמאל לא דאגו לעשות את זה. ישראל, אתה רוצה כן, שם קצת גנבי את הפאנץ', אבל באמת ההתניה המיידית שמבחינתנו, אם אתה מצביע לכנסת, אבל המפלגה שאתה מצביע אליה היא לא שחקנית מוחלטת לכן קואליציה, לא קואליציה, אז אנחנו מתייחסים לזה כאילו ההצבעה לא קיימת, כאילו לא השפעת. לא ולא. אני רוצה להזכיר שגם הרבה שנים המפלגות החרדיות עקרונית רצו לא להשתתף בממשלה, רצו להיות חלק עם חלק בלי, ולעצם הנוכחות בכנסת, למימוש הזכות כן, הדמוקרטית והשמעת הכל שלך בכנסת. ישראל, אתה יודע טוב יש... מאוד מעבר עליהם בשנה נכון, האחרונה, אבל, לא, ואתה יודע טוב מאוד מה זה אומר, כמה זה שונה, בין עד שאתה יושב 30 שנה באופוזיציה, לא לבין להיות בתוך אבל, הקואליציה. אבל אי אפשר לומר, אם אני לא בקואליציה, הפירוש הוא שאין להצבעה שלי ולנוכחות בכנסת עם המשמעות, והזכיר את זה סאמר, החלטה 922, אולי החלטה פורצת דרך ביותר שנעשתה פה, שהזרימה מיליארדי שקלים לחברה הערבית, ובעצם פתחה את כל האפיק הזה שעליו נשענת היום, נשענות העברות הגדולות של רם, נעשתה כבימי הרשימה המשותפת באופוזיציה, כן. עם בנימין נתניהו. כלומר, יש אפקטיביות לדבר הזה, אפילו ברמות לא רק לסדר, לשלוח מכתבים ולהשמיע את הכל, אלא גם בלהביא החלטות.
אתה יכול להמשיך את המשפט. פעם עכשיו. כן, אנחנו פשוט חייבים לסיים. אני רק רוצה לומר שבאמת זה ויכוח פנימי של החברה הערבית, אפשר להבין לכאן ולכאן, אני לא יכול להכריע בזה, אני רק מנסה לחשוב על הרעיון המסדר שלנו, או של החברה הישראלית, או בדגש על מי שרואה את עצמו מחנה השינוי. מה להזזל החשיבה, האסטרטגיה הפוליטית, אם אתה מראש כל הזמן דוחה ואומר, חברים, אתם הערבים המיוצגים על ידי הרשימה המשותפת, לא פרטנרים שלנו בשום צורה, לאיפה זה בדיוק הולך? כן, זה זיגזג, אבל אתה יודע, זה זיגזג. שיהיו כשתהיה הצבעה, שתהיה מוטיבציה להצביע. אני רוצה להזכיר לך, ישראל, בראיון האחרון שיאיר לפיד נתן לנו כאן בדמוקרטיבי, שזה היה בשנתיים לכינון דמוקרטיבי, הוא אמר שהוא לא פוסל את הערבים יותר, ואז כמה חודשים לאחר מכן, אמרו לו, בלי הזה. אני רוצה להזכיר לצופים שלנו לחזור לאותו ראיון, על דברים שאומרים בזמן בחירות, ובזמן קמפיין לא אומרים אותם אחרי הקמפיין ואחרי יום הבחירות, אבל אנחנו נעלה כמובן את הדברים האלה עמוד. ישראל פרייר, אין לנו זמן לעדכון מרץ, אנחנו נקבל את זה מהמועמדים שיגיעו לכאן בעוד זמן קצר. דוקטור סאמר סווד, תודה רבה לך, היה תענוג לדבר איתך ומאיר עיניים במיוחד, תודה רבה.